לפני שנראה טבלה מעניינת על התיקונים לגאולה, כדאי מאוד לשמוע את ההרצאה של הרב פינטו, הרב של מרוקו, על איך להתכונן לגאולה, עם שינוי מעשים, יש לעשות תיקונים, עוונות. נושא מאוד חשוב, בכל תיקון באופן כללי, כולל הכל כמובן. טבלה כדאי לשמוע אותה ביוטיוב, תחת הנושא הזה שאתם רואים פה. בכל זאת נראה עכשיו טבלה מאוד מעניינת על עניין תיקון לגאולה. אם כן, מה אנחנו רואים פה? דבר ראשון, להזכיר את הנושא שהכל מסובב מסביב לתיקון, התיקון, שיביא למשיח, כמובן, זה הנושא העיקרי של הטבלה, התיקון למשיח, וכמובן התיקון הזה ידוע שבקבלה הוא הולך ביחד עם הנושא של בירור, בירור ניצוצות, מהפך ניצוצות, הוא סג מפורסם בקבלה, ואנחנו למעשה עכשיו בתהליך של תיקון. העשה של מקובלים תמיד השם הזה תיקון, התיקון מופיע, אנחנו עכשיו צריכים תיקון אותם שבירת כלים, ידוע שאדם הראשון לפני זה, והבחינה של התיקון זה תיקון של משיח, דרך אגב ידוע שמפורסם שהגימטריה של תיקון 566 זה הגימטריה של משיח בן יוסף, כמו שזה מזה תיקון שלו, להוסיף, לאסוף את הניסוצות. כל זה נושא מאוד מעניין שנראה פה, וגורם משמעותי, כבר ראינו את הטבלה הזאת, אבל נראה פה דברים נוספים. בכל זאת, פעם אחת בתורה מופיע פה ברור משיח, והמדהים ביותר, כפי שמענו, זה ממצא שמחיים שדה, הוא מצא את הממצא הזה, פשוט לא יומן, בתור בירור משיח, השנה הזאת, תש"ן, פ"א, מה שמח חתם סופר, מהשפוט, תש"ן פ"א, ירים אביון, הרבה אביונים המון יש, זה הקורונה, כן? בכל זאת, מה עוד יש פה? וזה מתח חשוב ביותר, טבלה די גדולה, אבל למעשה, אפשר לראות את הכל. אם כן, היסוד זה בירור המשיח. בירור משיח, הבירורים שהם מביאים את המשיח. כיוון אם משיח יבוא גם אליהו, לכן אליהו. דרך אגב, אם משיח פה מופיע נשיא, הבחינה של משיח הוא נשיא, ידוע לעם. מה עוד מופיע פה? מאוד מעניין, גם יש לנו רמז לעיר טבת, לעשירי בטבת. פעמיים זה הופיע בהגבלה פה, י' צוות. יחד עם זה גם הופיע פה צוות י' היום סום, יום סום, ידוע. מאוד מעניין, זה הולך ביחד, כי אנחנו עכשיו נמצאים שנה מאוד משמעותית, כפי שאתם רואים את ההופעה המעניינת של צו שינפי א', ממש בתוך בירור, הופעה של גם משיח כמה פעמים, המעניין שכשנראה פה למעלה מופיע גם דברים מעניינים, מופיע פה הישועה, כן, שהוא עצה מטה למסך, מופיע פה חמני, האמן של היום, החמני של היום, נשיא איראן, וזה מה שכתוב פה, איראן, דילוג קטן, איראן, עם אדום ביחד, אדום של יום זה אירופה, אלו שעוזרת לו, אובמה, כן, שעוזר לו לקיים את ההסכם, את ההסכם הזה, שימשיך לבנות את הצצה של כל מטרתו, להשמיד את ישראל, כי לפי האמונה שלו, של האיסלאם, שהוא מאמין, כל עוד שישראל קיימת, המשיח שלהם, המעדה לא יכול לבוא. כל מעניין שמופיע פה, איראן, מופיע פה את חמאני דרך הקו, חמאני. ומה
מה שמאוד מעניין כמובן, הפעה של עולייה פעמיים, אבל היסוד המעניין הוא שהצרות של ימים אלה כמובן, של לפני ביאת המשיח, הן צרות שדומות לצרות שהיו לישראל במשך הזמן, בעיקר הצרה מפורים, כן כתוב בספרים שפורים, הצרות של יום והגאולה הפורים, אותו דבר מהן זה יהיה בעתיד, וזה מתאים למה שחזל אומרים. אם ישראל לא יעשו תשובה ברצון, מעמיד עליהם מלך קשה כאמן, ויעשו תשובה. מהחתם סופר על הפסוק המפורסם, ממנו יבשע את שרי ליעקב, וממנה יבשע. כן, את שרי ליעקב, וממנו אומר החתם סופר מאמן. לא, היום לצערנו יש את חמני, פרסית זה אמני, לא חמני. והמעניין ביותר יבשע, תשועה, מה תשועה? זה הגימטריה של השנה הזאת, אמנם תשעין והבפסד, אבל התשועה, גימטריה 781, תשעין פא, שלא יומן, זה מלמד שאנחנו ממש בתקופה הזאת, כן? יכול נראה את הדברים המעניינים שקשורים לפורים, כפי שאמרנו, היות ו... ההצלה מפורים הייתה בזכות התשובה והתפילה שמרדכי ואסתר הראו את ישראל לקח. אז זה אלה פורים, לא. נקווה שישב לנו גם את פורים. מיראן הזה, משיח, מופיע בפורים דולוי גדי גדול, אבל מופיע בזכות כמובן אסתר ומרדכי. אדון לוינו אומר שאסתר הייתה בבחינת משיח בן יוסף, אני שעושה לישראל, חיית משיח בן יוסף, וכן גם כורש. יש את הבחינה של משיח, גם משיח השם, בגלל שהוא עזר לישראל, לשוב לארץ, להתנחל בה, כלומר, שיבנו את בית המקדש, כן? לכן הוא נקרא בספר ישעיהו, פרק מ"ה, משיח השם. ככה שיש לנו עכשיו את המצב הזה, לצערנו, צרות, איומים מאיראן, לא פשוט, אומרים, עכשיו גם בחדשות, זה לא פשוט, גם פליצת, פצצת המון, עם כל אלפי הטילים המדויקים שיש להם, לעלינו יכולים לגרום צרות נוראות. זה המלכי האמתי, המלכי, המחזים, העם שרוצה להלוק את דמו של ישראל ככלב, אלו המלכים. שרוצים לנוג דבם של ישראל ככלב, ממש למעל, וזה איראן, איראן באדום, אירופה הזאת שמסייעת לאיראן, זה אחת מהגישות הטובות של אדום ואיראן, זה מאוד לא פשוט, איראן עם א' מלאה. בכל זאת, מה שמאוד מעניין זה שקודש ברוך הוא דואג כנראה שעוד משהו יעזור לישראל לחזור בתשובה, רק שילמדו מזה, רק עדיין הם חושבים שהחיסון, נו, יש מוטציות, לא חסר. צרות אחרות שיכולות לבוא. בכל זאת, יש פה קורונה. יש, כראה, הקורונה מופיעה פה. המלכין, או מה זה, קצר, קראת. את המוטיות. בכל זאת, לא יומן. הקורונה מופיעה פה. אמרנו שהקורונה הנכונה זה עם C. כמו באנגלית, C. צורה של קטר. לא בקוף. קוף זה לא קורונה באנגלית. לא K. בכל זאת, מה עוד רואים פה? אז ראינו את הישועה, נקווה שתהיה כמו שהייתה בפורים ישועה. והמשיח כמובן, יחד עם זה, נקווה לגאולה, אבל הכל תשובה, התשובה. זה מה שמופיע פה. תשובה, במקרה זה תשובה, זה מה שאומרים את הגאולה. משיח בן יוסף, הוא אפרים, מופיע פה. ו... עוד פעם מופיע משיח, גם מעניין שיוד צוות, צוות יוד מופיע, הולך ביחד, גם זה חלק מזמן התיקון. מופיע פה עוד פעם משיח, מעניין מיוד צוות, נו, נקווה ש... כפי שראינו בטבלה הקודמת המעניינת, משיח וצוות עשירי,
לא, מקווה שזה גם מתקיים. אבל כל זה כמובן על ידי תשובה. כן, מקווה שבאמת כמו שאז בפורים היה לנו את אסתר מרדכי, שגם מופיע פה כמובן, מרדכי, אסתר, שהוא את ישראל לתשובה וישראל שמעו להם, לא זלזלו בהם. לצערנו כמו שהיום, יש כאלה שמזלזלים בגדולי תורה, כן? אני יודע מה קרה. בשואה בגרמניה, כשלא שמעו לגדולים שלהם בפירוש, אם תמשיכו אתם הרפורמים לפגוע בתורה, לעשות שולחן ערוך חדש, אז יבואו הנאצים, יעשו שולחן ערוך חדש, מי שמע להם, שמעו להם, שחקו עליהם, להגו קריקטורות. נו, היינו את השואה. נקווה שהפעם ישמעו לרבנים ויבינו שרק שמירת התורה והמצוות היא שתביא לישראל את המשיח, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, יש פה כמה משיחים, משיח השם, כן, עוד פעם המשיח, לא, יש שלושה משיחים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד וכורש, לא, היום זה מקובלים, זה היה דונלד טראמפ, הכיר בירושלים, הכיר בישראל, הכיר בנבואות, כן? אבל לצערנו יש סטן, קצת מפריע, וגם כורש החמיץ, בכל זאת ניתן השם באמת שנעשה תשובה, ונזכה למשיח, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, נזכה לגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן.